השיבנו השם אליך ונשובה. כל שבת יש פה תפילות, וחגים יש פה תפילות. אם זה בכיפור, אין לנו מקום בכלל. ובפורים, ובשאר החגים, יש פה צורך לבית הכנסת. כי יצאנו להצבעה, ומתוך 200 מצביעים, 170 בחורבה, צורך עמוק של אנשים. איך אמר לי מישהו, תשמע, אני לא בא לבית הכנסת, אבל חשוב לי שיהיה פה בית הכנסת, שהבן שלי ידע שיש בית הכנסת ביישוב. ותמיד אני אמרתי, אם לשכנים שלנו המוסלמים יש פה מסגדים, גם לי בארץ ישראל, נכון שיהיה לי פה בית הכנסת. אני רוצה שתהיה אווירה יותר של בית הכנסת ולא של כיתה. זה ממד, זה נקלט. לאחר שאני אסיים ומחזיר את הספרי תורה, אני שם אותם בארון, שהילדים עם המוזיקה לא יחללו את ספר התורה, כי שם את הסידורים ואת כל מה שקשור לבית הכנסת. אני חושב שזה לא ראוי שספר תורה יהיה במחסן כזה. ואני מתבייש בזה. כי בסך הכל, ערכים ומסורת זה לא איזשהו דבר שבכל זאת אנחנו עם יהודי, וכל אחד צריך לדעת את השורשים שלו, מאין הוא הגיע, מאיפה הוא הגיע. ולכולם יש את זה. גם הסבא של אשתי שנכחד בשואה, גם לפי התמונות ראיתי שהוא היה עם זקן ואיש דתי. כל אחד אמר לי, מה אתה חושב להשיג תואר עם זקן? אז אמרתי, אתה יודע, גם אברהם אבינו שלקח את יצחק לעקדה, יצחק שאל אותו, אבא, הנה העולה והיה הסל. אמר, אלוהים יראה לו. אז אני אמרתי, אני בטוח שאלוקים ישלח לנו איזשהו תורם. אז בעזרת השם, את הסוכנית הזו אני כבר נותן לך, אני כבר אשלם. בעזרת השם. אביר, אני חייב להגיד לך שאני מתרגש. אני גם מתרגש. לפעמים אנחנו לא מבינים מה השם שותל אותנו. תראה, אבי נפטר שלי בגיל 10, ו... כשבאתי לפה, אמי אמרה לי, אתה יודע, אתה הולך לבית למקום שלי. אין בו בית הכנסת. שום עדי להגיד מה, אולי לוקשים של אחותי, אבל בית הכנסת וככה אמרנו. כי לא האמנתי שפה בארץ ישראל אני לא יכול להקים בית הכנסת. אדיר, בית המקדש נקרא אדיר. ו... לא סתם. השם... גיגל את השם הזה. בארץ ישראל? נכון שיהיה לי פה בית הכנסת.